ניצה בן צבי נחשבת לאחת הנשים החזקות בתיאטרון הישראלי. כבר 7 שנים שהיא מנהלת את תיאטרון חיפה, ובכל פסח חוגגת איתו את אירוע השיא, פסטיבל חיפה הבינלאומי להצגות ילדים. זוהר ישראל ביקר בתיאטרון. כל אחד יש לו את החימום שלו. החימום שלי זה או לעשות לאחרים שיער, או שנייה להפר את עצמי מה שאני תכף אלך לעשות. אני פחות בקטע של חימומים. תיאטרון חיפה הוא תיאטרון שנחשב תיאטרון עכשווי. שמים דגש על הפקות חדשות, עכשוויות, שמדברות עם מה שמתרחש בארץ. חלק מהחגיגה של הפסטיבל הזה, זה שזה במה ליוצרים ישראלים צעירים. יש לנו כ7 אולמות, ובתוך האולמות האלה כל הצגה רצה קרוב ל4 פעמים. התקופה הזאת ישחרר לך סיבוב. זה חיפה התקיימת למעשה כבר 8 שנים. המטרה היא לגרום לכך ששחקנים יגורו בעיר, והיצירה שלהם תושפע ותהיה בהשראת עיר חיפה וצפון הארץ. משה מחיפה. דר מתל אביב. שירה תל אביב. ליאור מטבריה. אוריה מסעד. אורי תל אביב. יואל מיחיעם. ג'רמי מצרפת. מצרפת? כמה זמן אתה בארץ? 10 שנים. ואיך החיים פה בחיפה לעומת צרפת? אחר. תמיד חלמתי לנהל תיאטרון יוצר. לנהל מוסד שעוסק ביצירה, זה שאיפה של כל אחד מאנשי תרבות. שירתתי בצהל כ-27 שנים, הייתי קצינת חינוך ותרבות, פרשתי בצהל בשנת 2003. בין היתר, בשירות הצבאי פיקדתי על להקות הצבאיות. מי מהאנשים שאנחנו מכירים היום עברו תחת ידיי? טל מוסרי, ליאת אחירון, נועה תשבי, ליאור חלפון. כשהם היו בלהקה, את מזהה את הפוטנציאל ואומרת, הם... בדיוק, אתה מזהה, רואה מי עתיד להגיע ולהיות איתנו בתחום התרבות. פסטיבל חיפה הבינלאומי להצגות ילדים, זה כבר מסורת. המסורת הכי חשובה בארץ לתחום הילדים. זה פסטיבל שנמשך במשך 3 ימים. המשפחות מגיעות לפה, בעצם חווים חוויה שלא חווים אותה במהלך השנה, או שום פעילות אחרת. בעצם המילה פסטיבל, יש בה ממד של המון וקהל וקהל רחב, ורוצים גם שהתרבות תגיע לאנשים שאין ידם משגת, ולכן חלק ניכר מהפסטיבל הוא מופעי חינם. חלק מההצגות הן הצגות מקור, שהופקו במיוחד לפסטיבל, והאימהות מחפשות אותם, ובוחרות את ההצגות ורוכשות כרטיסים להצגות מפה לאוזן.